שלום לכם. היום נדבר קצת על ט"ו בשבט, מה שקרוי ראש השנה לאילנות. אז ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, הביטוי לראש השנה, בדרך כלל אדם לוקח את זה למקום של משפט ודין, כמו ראש השנה של האדם. אז יכול כאן להיות איזושהי טעות אולי, ולחשוב שהיום הזה, יום ט"ו בשבט, זה יום שהוא בעצם יום הדין של האילנות, של הפירות, שמזה בעצם משתלח אחרי זה הנושא של הפרנסה וכדומה. אבל זה לא ממש כך. בעיקרון, מזווית הלכתית יהודית, כתוב שהמשנה אומרת שבעצרת נידונין פירות האילן. זאת אומרת שבחג השבועות, עצרת זה חג השבועות, אז נידונין פירות האילן. כמו שהאדם נידון באלף בתשרי, כך פירות האילן בעצרת בחג השבועות. ראש השנה לאילן זה יותר בפן ההלכתי. כאשר אנחנו, יש לנו את ההלכה ואת המצווה להפריש את המעשרות שלנו. יש גם כן מעשרות מפירות, דינים שנוהגים בפירות, כמו למשל ישנים מסוימות שפירות צריכים לעשר אותם במעשר שנקרא מעשר שני, יש פירות, ישנים מסוימות שהפירות מעשרים אותם במעשר עני וכדומה, דיני עולה, דיני שנת השמיטה. אז ממתי מתחילים למנות, מתי מתחילה השנה החדשה של הפירות מבחינה הלכתית של חילוף שנת המעשרות? וזה בעצם מט"ו בשבט. והגמרא מביאה שם שיות ולוקחים בחשבון שהפירות שחנתו עד לט"ו בשבט, אז הם קיבלו כבר את רוב הקשמים שלהם מהשנה שעברה, לכן דנים את זה כיום הזה, כיום שהשנה מתחלפת לגבי ההלכות של המעשרות. זה בעצם בעיקרון ראש השנה לאילנות, ט"ו בשבט לענייני מעשרות. אבל למרות כל זאת ראיתי כן מביאים בספרים מסוימים שעוסקים אולי יותר בפן הפנימי, הרוחני, חסידי, בצד המוסר של הדבר, ושם כן מביאים שיש גם משמעות בט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, למושג של יום הדין. איך שלא יהיה, אנחנו בני אדם מחוברים ליום הזה, בכך שאנחנו נוהגים ביום ט"ו בשבט לאכול מפירות ארץ ישראל, פירות האילן כמובן, מהדרים עד כמה שניתן, לאכול גם כן מפירות שנקראים שבעת המינים, זיתים, ענבים, תאנים, תמרים, רימון וכדומה. ואפילו היו נוהגים במה שנקרא בחצרות החסידים, אצל האדמו"רים, שהיום הזה בא מאוד לידי ביטוי, שהאדמו"ר, הרב, עורך מה שנקרא שולחן, ובאים התלמידים והחסידים, ו... יש בזה חשיבות ומעלה מאוד מאוד גדולה לעניין הזה. יש שמביאים בספרי הקבלה, יש מחלוקת בתלמוד בעניין של מתי נברא העולם. האם בניסן או בתשרי. ט"ו באב, 15 יום בחודש אב. גם יום עם משמעות מאוד מאוד גבוהה. ושם מביאים שהט"ו באב זה 40 יום לפני יום בריאת העולם, לפי השיטה שבתשרי נברא העולם. כי אם בתשרי נברא העולם, בעצם ראש השנה. ראש השנה זה יום בריאת האדם. אם ראש השנה זה יום בריאת האדם והאדם נברא ביום השישי, ואומר שחפאי לחודש, חפאי לחודש אלול, זה יום בריאת העולם. וכבר יש לזה משמעות כמובן, למושג של 40 יום קודם בריאת העולם. המושג של 40 יום אנחנו גם רואים
40 יום קודם יצירת הוולד, מכריזין בשמיים בת פלוני לפלוני. המושג של 40 יום גם מקבל מושג בפן הקבלי הרוחני, כאשר האדם קובע לעצמו איזשהו שינוי, והוא מקבל על עצמו בעקביות לעבוד בעניין הזה במשך 40 יום, יש לזה משמעות, יש לזה תוקף. אז לפי השיטה שבניסן נברא העולם, יוצא שטו בשבט זה בעצם מקביל לטו באב, כי אז ניקח בחשבון שבכ"ה באדר זה יום בריאת העולם. אם ניקח בחשבון לפי השיטה הזו שבאלף בניסן זה יום בריאת האדם, אז יש לנו את ה-40 יום מטו בשבט עד כ"ה אדר, כמו שיש לנו את ה-40 יום מטו באב ועד כ"ה באלול. האדם והאילן, האדם והעץ, זה לוקח אותנו בעצם לספר דברים בסוף פרק כ', הפסוק האחרון בפרק כ', שם התורה מזכירה בפרשה שנקראת פרשת שופטים, שם התורה מזכירה את הפסוק שאנחנו רגילים הרבה להשתמש בו, ובוודאי בשיחה היום שאנחנו עוסקים בנושא של ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, שם הפסוק אומר כי האדם עץ השדה. צריך להיות אמיתי ולומר שצריך לראות את הפסוק בשלמות. כשאומרים כי האדם עץ השדה, זה נשמע מין סימן קריאה כזו. והאמת שרואים את כל הפסוק ואת ההקשר של הפסוק, זה לא בדיוק כך. דווקא כי האדם עץ השדה זה בלשון שאלה שם, וזה קשור לנושא של לא לכרות עץ מאכל. אבל אנחנו כן רואים שחז"ל בתלמוד, במדרשים, וגם שמסתכלים יותר בצד הרוחני, החסידי, בפנימיות התורה, ספרי המוסר, אנחנו כן רואים שחכמנו עשו את ההשוואה של האדם לעץ השדה. והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן בעיתו, וכל אשר יעשה יצליח, בתחילת ספר התהילים. כי האדם עץ השדה, נמשל האדם לעץ השדה. ואנחנו ננסה להבין היום בשיעור שאנחנו מייחדים אותו לט"ו בשבט, ננסה קצת להבין מהעניין הזה של האדם ועץ השדה. איפה ההשוואה, מה ניתן ללמוד מהדברים האלו, איך אנחנו יכולים לקחת את זה לאקטואליה של היום יום שלנו. וגם לקראת סוף השיעור אני אשתדל לתת איזושהי סגולה שניים שנוהגים ביום הזה, ביום הט"ו בשבט. הדמיון הראשון של האדם לעץ השדה, אני ברשותכם רוצה ללכת לכיוון של עץ השדה. בואו ניקח את הגרעין, את הגרעין שאנחנו שותלים באדמה, ואנחנו בעצם מצפים מהגרעין הזה שהוא בסופו של דבר ייתן את השורשים ויצמיח לנו את מה שהוא צריך להצמיח עד שאנחנו נראה פירות. אז כידוע, גרעין כזה כששותלים אותו באדמה, התהליך הטבעי שלו זה שהגרעין בתחילת דרכו נכנס לתהליך של ריקבון, אבל ריקבון מוחלט. עד כדי כך שהריקבון של הגרעין מגיע למצב של 99.9. לא נשאר בו אלא איזשהו משהו מזערי מאוד של חיות. איך זה נקרא בלשון חכמנו שמדברים על העניין הזה? קוסטה דחיותה. איזשהו גרעין קטן קטן בתוך הגרעין הזה של חיות, אבל 99.9 בתהליך טבעי ריקבון. ודווקא מתוך המעט שבמעט חיות שנשאר בגרעין הזה, הוא מצמיח את השורשים עד שהוא מביא בתהליך הסופי שלו
לפרי החדש שגודל באילן. וכך זה בכל הזרעים, בכל הגרעינים, זה התהליך. ריקבון, ריקבון כמעט מוחלט, ואז יש את ההולדה מחדש. כשאנחנו מביטים על האילנות, על העצים, במהלך החורף, רוחות חזקות, קשמים, עלים נושרים, העץ מקבל הרבה מכות, הרבה רוחות, מלחמה קשה הוא עובר בחודשי החורף. הגזע, כשאנחנו מסתכלים עליו, כל כך מיוסר, כל כך מיותם, אבל דווקא, לאחר החורף, ככל שהרוחות היו חזקים יותר ועזים יותר, ככל שהמלחמה הייתה קשה יותר, והגשמים ועלים נשרו, והגזע היה נראה כל כך מסכן, כל כך מיוסר, בתקופה שלאחר מכן השרף יעלה באילנות, והפריחה תתחיל, והחיות מחדש. עם ישראל מונים ללבנה. המצווה הראשונה שנצטוו בעם ישראל, ספר שמות, פרשת בו. החודש הזה לכם ראש חודשים. החודש הזה לכם. לכם ולא לאומות העולם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, הראה לו את הירח, את הלבנה, ואמר לו החודש הזה, כזה ראה וקדש. ישראל מונין ללבנה, לירח. אומות העולם מונין לחמה. אחד ההבדלים בין החמה, בין השמש לירח, השמש אינה נעלמת. השמש דרך אגב נמצאת וקיימת גם כן בשעות הלילה, בשעות החשיכה. היא מחוסה, אבל היא נשארת במקומה ובגודלה הטבעי. מאז בריאת העולם, ועד עצם היום הזה, מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש, ביום הרביעי לבריאה, ועד היום הזה ולנצח נצחים, אינה משנה גודלה, מיקומה. לעומת זאת הירח, עצם קיומה זה בזה שהיא נעלמת מדי חודש בחודשו, ופורצת מחדש מדי חודש בחודשו. עם ישראל דומים לירח. נעלמים ונעלמים ונעלמים. בדיוק כמו תהליך הריקבון של הגרעין, ואחר כך פורץ מחדש, זרע חדש, פרי חדש. בדיוק כמו החורף הקשה, אשר עבר על העץ, וכמעט לא נשאר בו מאומה, השרף היפה שעולה באילנות, והפריחה והצמיחה מחדש. הירח, מדי חודש בחודשו, נעלמת לקראת סוף החודש, ופורצת מחדש. כך עם ישראל. כי האדם עץ השדה. בחיי היום יום, קורה שיש תהליך של ריקבון. יש תהליך של דעיכה. יש תהליך שיעלמות. גשמים, מלחמות, רוחות, והגזע האדם מיותם, מיוסר. מה קורה אז? היהודי מפעיל באותו זמן את האמונה הגדולה שלו. כי האדם עץ השדה. נמשל האדם לעץ השדה. האור לאחר החושך. הצמיחה לאחר הכמישה. הירח פורץ לאחר שהוא נעלם. אחד הדברים שאני במשך שנים ארוכות אוהב כל פעם מחדש ללמוד לעצמי ולחזק עצמי, ולהשתדל לעשות את זה ולהעביר את זה גם לאחרים, את הרעיון הזה. הרבה דברים נשמע והם נכונים והם אמיתיים כאשר משווים בין האדם לעץ השדה. ואולי גם אנחנו נספיק עוד כמה מהם. אבל לא יודע תחושתי, הרגשתי, שיש כאן נקודה יסודית, מהותית וחשובה מאוד. יש סיפור שמספרים על הרב הגדול בצפת, שבביתו התקיימו מה שנקרא תורה וגדולה התאחדו על שולחנו. גם היה גדול וענק בתורה,
ומצד שני גם היה עשיר גדול. יום אחד הוא לומד תורה, זה היה במוצאי שבת בחדרו, והנה הוא שם לב שכל משפחתו מקיפים את העבד, את זה שהיה משרת אותו. והמשרת הזה מספר להם שם איזשהו סיפור, וכולם עומדים נפעמים ונרגשים מאוד מאוד. קורא הרב לאחד מבני הבית ושואל אותו, תגיד לי, מה מספר המשרת שלנו, מה קרה? ואז אומר אותו בן לאבא, אבא, אלוקים אוהב אותך. מה זה אוהב אותך? מה קרה? הוא שואל. אז הוא אומר, כשהעבד הלך במוצאי שבת לנער לשטוף את כל הכלים ואת הסכום, ויוד והיה עשירות גדולה בבית הזה, היו לכבוד שבת קודש, אוכלים בכלי כסף, אפילו היו חלק מכלי זהב, וכשהוא שטף שם את הכל בנער, וניסה לסדר הכל מחדש, הוא גילה שאיזושהי כפית מזהב נעלמה לו. הוא ישב ככה, הסתכל בנער, והיה כואב לו בכל זאת. למרות שזה לא יאיים הרבה על, על, על אושרו של הרב, אבל בכל זאת עבד משרת רוצה לעשות מלאכתו בנאמנה, והיה כואב לו, היה אכפת לו שחסר איזשהו כפית כף. ואז תוך כדי הוא מספר שהוא מסתכל בנער 5-10 דקות, פתאום הנער פלט החוצה את הכפית הזו. וזה ממש נס, שנער ששטף יפלוט את זה מחדש, זה ממש נס. הרי גם מבחינה הלכתית, כשאדם מאבד איזושהי אבידה בנער או בשפת הים, גם אם לאבידה הזו יש סימן, זו אבידה שאין חובה להכריז עליה. כי בן אדם מתייאש, בן אדם יודע שנער לא מחזיר אבידות, ובשפת הים קשה למצוא אבידות וכו' וכו'. ואז בני המשפחה ככה היו מאוד מתפעלים, מוצאי שבת, כמה אלוקים אוהב, כמה נשיאת חן יש לרב הזה, לבית הזה, בעיני אלוקים, וכמה מצליח בדרכו, במעשיו, שאפילו כפית אחד של זהב לא רוצה להעלים ממנו. בני הבית מאושרים, והרב נותן הנחה כבדה. הרב נותן הנחה כבדה ואומר, אוי! בני הבית התפלו מאוד, אבל לא שאלו. כמה ימים לאחר מכן, מספרים שאותו רב, העסקים שהמשפחה הייתה עוסקת בהם, התחילו להידרדר, והמצב הכלכלי היה הידרדר למצב מאוד מאוד קשה. בד בבד גם מצב בריאותו של הרב הידרדר מאוד. עד שתוך תקופה מאוד קצרה, מצאו את עצמם, הרב ומשפחתו, בעוני קשה, איבדו את כל רכושם, וגם הרב עצמו, מצבו הבריאותי הידרדר מאוד מאוד, שכב במיטתו, חסר כוח וכו'. יום אחד הגיע איזשהו אחד שעוסק בריפוי, ונפגש עם אשתו, עם הרבנית, ואומר לה, תשמעי, בדקתי את בעלך, חסר לו שומן של בשר. ואני מציע שתיקחו כבש ותבשלו במשך 12 שעות, וכל פעם תרכזו את השומן מחדש, עד שתגיעו למצב של כפית אחת שומן, מכל הריכוז הגבוה של השומן של הכבש מכל היום, ואת הכפית שומן הזו תיתנו לרב, ואני מאמין שזה יחזק אותו, ויכול להביא לו תחילה של רפואה. כסף לקנות כבש לא היה, לבו עוד קצת כסף, שחטו, הכשירו, בשלה את הכבש, 3-4 ימים הם סביב הכבש הזה, כדי להפיק ממנו את השומן שבשומן. האמינו שאולי זה יביא מזור ותרופה לרב. לאחר שרבנית עומדת מהבוקר עד הערב, כדי לרכז ולרכז את התמצית של השומן שצריכה להוציא מאותו בישול, ב-10-11 בלילה, 12 שעות על הרגליים, בתחילו אורחים וכל בני המשפחה מסביב, הרב שוכב במיטתו חסר אונים, חסר כוח, והיא ניגשת עם הכפית ותפילות לבורא עולם, שיהיה עסק זה לרפואה, ומגיע עד לפה של הרב של בעלה, כדי לתת לו את הכפית הזו, שאולי יהיה פתח לתקווה לרפואה,
ואז כנראה מאיזושהי התרגשות יתר, ממש בשניונת האחרונה, הרבנית ככה מעדה, והכפית נשפך ליד הפה של הרב, אבל לא לתוך הפה של הרב. כל הילדים מסביב נתנו הנחה כבדה וצעקו, אוי! והרב דווקא חייך. והביע סביעות רצון ואושר על פניו ניקרו. מאותו רגע מצב בריאותו התחיל להשתקם, וכמה חודשים לאחר מכן הוא חזר לאיתנו, וגם המצב הכלכלי השתפר. המניות התחילו לעלות, הדולר התייצב, עסקיו התחילו לפרוח ולסקסק, ואחרי שנה הוא מצא את עצמו חזר גם לבריאותו וגם למצבו הכלכלי המשופר כפי שהיה לפני כן. עשו סעודת הודיה גדולה, להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות, גם בגוף, גם בנפש, גם בממון. ואז תוך כדי הסעודה, בנו הגדול של הרב אומר, אבא, יש לי שאלה. אבא, יש לי שאלה. תגיד לי, למה שכולנו צחקנו, חייכנו, היינו מאושרים, אתה היית בכאב, בצער, נתת הנחה כבדה. אז, כשהמשרת סיפר שאפילו הנער החזיר את הכפית זהב. ודווקא, כשכולנו הצטערנו, כאשר התקווה האחרונה שהאמנו בה, גם זה נשפך, ונתנו כולנו הנחה כבדה, אתה דווקא אז חייכת. עולם הפוך. אמר אבא בסעודת ההודיה, ילדיי היקרים, את המסר הזה אני חושב חשוב להעביר לכל אחד מאיתנו. זה שם ומרפא ומרגוע לחיים. וזה כל כך מתחבר למה שאנחנו דיברנו כאן. כי האדם עץ השדה, השוואה, המקביל בין האדם לעץ השדה. וכך אמר הרב. אדם צריך לדעת, כאשר הצלחותיו מהירות לו, מעל לדרך הטבע. כאשר בן אדם מצליח ומצליח ומצליח, ואין הצלחתו יודעת גבול, ידע האדם שהסכנה היא גדולה מאוד. אתה למעלה, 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 גבוה, גבוה, גבוה. וזה לא סתם גבוה. אלא ממקום שאנשים מרוויחים או נהנים או מאושרים ב-10%, אתה מקבל שם 50, 70, 80%. תדע שממקום גבוה אפשר ליפול. ולכן כשבאתם לספר לי באותו מוצאי שבת, שאלוקים מחזיר לי אפילו כפיות של זהב מהנער, התחלתי לדאוג. אמרתי, אין לאן לטפס יותר. המקום הוא כבר כל כך גבוה. הצלחות הם שלא על פי דרך הטבע. ואכן מאותו רגע ראיתם מה שקרה. אבל, ואת האבל הזה צריך להגיד חזק לכל אחד ואחד, לכל אחד ואחת. כשאדם נופל ונופל ונופל, והוא מגיע למצב שהנפילה היא כל כך חזקה שאין כבר לאיפה ליפול, זו סיבה שמתחילה תקומה מחדש. זה איתות שהכל מתחיל להעיר מחדש. כאשר ראיתי את הטרחה הגדולה שלכם, בשביל להביא לי את המזור ואת התרופה, וכמה ימים הייתם סביב הכבש, וכמה אשתי היקרה עמדה לרגליים במשך שעות ארוכות כדי להביא לי את החומר המתומצת שבמתומצת שבכל הכבש. וכולכם עומדים מסביבי, בתחילו וחימו. וגם התקווה האחרונה הזו נשפכת לארץ, ידעתי שמרגע זה אין יותר לאן ליפול, ומכאן תבוא התקווה. זה לא רק סיפור. זה לא רק משל. זו האמת של החיים. הצמיחה והתקומה באה לאחר נפילה. אבל צריך לדעת שבשעת הנפילה יש מה לעשות. כאשר הגרעין מתרכב כי האדם עץ השדה, ראש השנה לאילנות, כשהאדם מדמה עצמו לעץ השדה, זאת אומרת כשהתהליך הזה של הגרעין באדמה, ריקבון, צריך לדעת שאז משקים במים. אז מטפחים את הגרעין, מאירים לו פנים, מעודדים אותו, מחזקים אותו,
נותנים לו מים, נותנים לו אור, נותנים לו טיפוח, מפנקים אותו, מנקים את השטח מסביב. אם לא תשקה, אם לא תעיר, לא תהיה צמיחה מחודשת. נכון שהגרעין בטבע מגיע למצב של ריקבון כמעט מוחלט, נשאר בו איזשהו משהו של חיות, אבל את המשהו הזה של החיות אתה מטפח. ככה האדם בנפילה שלו, בקושי שלו, בעיכוב ובחסימה, מכה בפרנסה, מכה בזוגיות, מכה בבריאות, אל תתייאש, אל תתייאשי. לא דיכאון, לא חס ושלום התרסה כלפי מעלה. תשקו, תעודדו, תאירו. זה קשה, אני יודע. אבל זו העצה היחידה והנכונה כדי לתת את הצמיחה מחדש. שימו לב, תמיד ט"ו בשבט זה יוצא בשבתות, בפרשיות, שאנחנו נמצאים בגאולת עם ישראל ממצרים, לפני כן גלות עם ישראל במצרים, וזה נורא יהיה נכון לחבר בין הדברים. אנחנו בדיוק בשבועות האלה קוראים בפרשיות השבוע את העניין הזה של עם ישראל במצרים, ואת עשרת המכות, ואת יציאת מצרים כבר, וקריאת ים סוף, שבדרך כלל שבוע שחל בו ט"ו בשבט זה כבר השבוע של קריאת ים סוף, הנס האחרון יותר לאחר יציאת מצרים. אז כדאי באמת לראות וללמוד ולחבר גם כן את הדברים משם לכאן. ואני רוצה דווקא לקחת אותנו לפרשת שמות, לפרשה הראשונה בספר הזה, כאשר אלוקים מתחיל את הפנייה שלו למשה, לך תאמר לפרעה, ישלח את עמי וכולי וכולי, ומשה עושה את השליחויות הראשונות שלו, ואפילו מראה קצת את כוחו, כמובן על ידי הקדוש ברוך הוא, עם המקל והנחש וכאלה וכאלה, אותות ומופתים, עוד לפני עשרת המכות. ואז בפסוקים האחרונים ממש, בפרשת שמות, דבר מדהים, שכל כך מתחבר לדברים שאנחנו אומרים, וזה מתחבר בכלל לחיים שלנו. ושם בא משה בטענה לפני אלוקים. ואומר משה לאלוקים, ויאמר משה לאלוקים, למה הרעות לעם הזה? למה אתה עושה רע לעם הזה? למה זה שלחתני? בשביל מה שלחת אותי לפרעה? ומאז באתי לדבר אל פרעה. אומר משה לאלוקים, דיאלוג מעניין, הרע לעם הזה, והצה לא הצלת אותם. כך טוען משה לאלוקים. תגיד לי בשביל מה שלחת אותי. אתה שלח אותי פעם ראשונה ופעם שנייה ולעשות כך ולעשות כך. המצב לא רק שלא נהיה יותר טוב, נהיה יותר חמור. הרי מאז שאני באתי לדבר אל פרעה, פרעה מכביד עליהם את העבודה. אם עד היום היו נותנים להם את החומר לפחות מוכן, היום אומרים להם שבאותו זמן אתם צריכים גם כן להכין לבד את החומר. והממונים עליהם מקבלים הוראות הרבה יותר קשוחות לגבי עם ישראל, ומכים בהם וכולי וכולי. אז אלוקים, למה זה שלחתני? מה אלוקים משיב לו? בפסוק, כמדומני האחרון בחומש שמות, בפרשת שמות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, אתה תראה את אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם יגרשם מארצו. תגידו לי, מה אלוקים עונה לו? אתה תראה, הוא שואל שאלה. מאז שבאתי לדבר אל פרעה, הרע לעם הזה. אומר לו אלוקים, אתה תראה, עכשיו תראה, את אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלח ויגרש, ואכן זה כך היה. אבל איפה יש כאן תשובה לשאלה? ראיתי מביא בספר כלי יקר, פירוש נפלא, אשר מתחבר לדברים שאנחנו אמרנו כאן. אומר הספר כלי יקר, לימד אלוקים את משה, פרק בחיים, לנצח נצחים, אם זה כתוב בתורה,
זאת אומרת שזה לאותה תקופה ולדורות עד עצם היום הזה. ולנצח נצחים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה אתה טועה. אתה חושב כשהקושי מתעצם ומתחזק, זה אומר שמתרחקים מהישועה. זה אומר שמתרחקים מהגאולה. וזו הטעות שלך. כאשר הקושי מתעצם ומתחזק, זה סימן שקרובים לגאולה. וכאן מביא בספר כלי יקר כמה דוגמאות. אומר שכל פעם כאשר יש מצב של מתהפך, אז הצד השני יגיע למקסימום של הניגוד. לדוגמה, בלילה חושך, הוא אומר. אבל כאשר החושך מתעצם ומתעצם ומתעצם, והוא נמצא בשיא החושך, אז בוקע אור השחר. שימו לב, לפני עלות השחר, בדקות שלפני עלות השחר, זה שיא החושך. כמו כן הוא למשל מביא דוגמה מאדם שמת. אז הוא אומר שכשאדם חולה לפני מותו, וחולה וחולה וחולה, הנה פתאום מגלים איזה שהם סימנים של החלמה. זה יכול לקחת שעה, שעתיים, שלוש, לא פעם הרופאים באים אומרים, יש שיפור. ופתאום מהשיפור הזה, יש הידרדרות פתאומית ומוות. וזה בעצם מה שמשה אמר, מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה. יש משנה שאומרת, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה. משנה במסכת ברכות, משנה קשה. אדם צריך לברך על הרעה שקורה איתו, שלא יקרה אף פעם. אבל אדם חייב לברך על הרעה שקורה איתו, בדיוק באותה שמחה ובאותה כוונה ובאותה אמונה, כשם שמברך על הטובה. אבל הייתכן, איך אדם יכול לברך על טובה, על רעה כשם שמברך על טובה? אז אחד ההסברים שראיתי, הכוונה היא כזו. ושוב פעם, כהשלמה לדברים שאנחנו אומרים כאן, בנמשל האדם לעץ השדה. חייב אדם לברך על הרעה כשם שברך על הטובה, הכוונה היא שבכל רעה יש טובה. בכל מה שנראה לנו רע יש טוב. בכל חושך יש אור. בכל ריקבון יש צמיחה מחודשת. בכל ירח שמתעלמת, שנעלמת, זו סיבה להתחדשות, ליצירה מחדש. חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, כי ברעה יש טובה. וזו הכוונה. אני מכיר באופן אישי את הסיפור שאני מספר לכם כרגע. זו משפחה שגרה בצפת. משפחה גדולה, ברוכת ילדים. שתמיד הייתה שם משפחה קשת יום. היה לאבי המשפחה, היה לו אח שגר בתל אביב. האח הזה חיתן ילד ועשה שבת חתן. אמר לאחיו, לא יעזור לך, אתה מעולם לא עשית אצלי שבת, אבל זה שבת חתן של הבן שלי, אתה מגיע עם כל משפחתך, 8-10 ילדים. אמר לו, בסדר, אני אבוא לשבת, אני אבוא לכבד אותך. היו ילדים שם במשפחה, שאולי זה פעם ראשונה בחייהם, שהם עזבו את צפת, שהם עזבו את ביתם בשבת. הם שחו טנדר גדול ביום שישי בבוקר, שיקח את כל המשפחה לירושלים, לתל אביב. איך שיורדים בירידות של צפת, תאונה, רוב המשפחה נפצעו קל, מי שלכאורה נפצע קשה זה אבא, קיבל מכה בראש, לקחו אותו בהתחלה לבית חולים זיו, מיד לקחו אותו לרמב״ם בחיפה, סיטי ראש. יום שישי בצהריים, הרופא אומר לגברת, תקשיבי, בעלך נכנס מיד לניתוח ראש. הניתוח הסתיים באמצע הלילה בליל שבת. למחרת אומר הפרופסור הגדול ברמב״ם לגברת, תדעי לך שלבעלך היה נס גדול. אומרת לו, איזה נס היה? איזה נס היה, תגיד לי? אנחנו נשואים 15-17 שנה, כמעט אף פעם לא יצאנו עם ילדים לבלות, חיכינו חודשים לשבת הזו שנצא ונחגוג יחד עם האח שלנו את שבת החתן של הבן שלו. 4-5 קילומטר ביציאה מצפת, תאונת דרכים,
ילדים פצועים קל, בעלי פצוע קשה, ניתוח 12 שעות, תגיד לי איזה מזל, על איזה נס אתה מדבר. אמר לה גברת, נס גדול היה. התגלה בסיטי אצל בעלה גידול קשה בראש. למעשה מהתאונה עצמה הוא קיבל זעזוע מוח קל. דברים שתוך כמה ימים הוא היה מתרפא ולא היה משאיר בכלל עקבות וסימנים. אבל דרך הסיטי גילו גידול קשה בראש שלא נודע קודם. לא הראה שום סימנים. אמר הפרופסור, הגידול היה קרוב מאוד לגזע המוח. קרוב מאוד. אני לא יודע כמה. יום, יומיים, שבוע, שבועיים. אבל אם היינו מגלים את זה תוך כמה שבועות, לא היה מה לעשות. לא היה לך בעל. הצלנו אותו. הצלחנו לנתח בהצלחה. אז נכון, תאונה, קשה, מאכזב, רע. אבל בתוך הרע הזה יש הרבה טוב. תחשבו על זה. כמה אנשים עוברים קשיים בענייני פרנסה, מפטרים אותה מהעבודה. וכאן תלוי שוב פעם, האמונה, החוזק של האדם. כשאדם מקבל את הדברים מתוך אמונה, באהבה או בתפילה, וזה לא קל. אני אומר שוב פעם, זה לא קל. זה לא שאני מדבר אליכם כאן, ונותן את המוסר, ומי שמרגיש ברגע של כאב, או ברגע של חושך, או ברגע של איסורים, איזשהו קושי, הוא לא בסדר. זה בסדר. גם המדבר אליכם לא קל, כשקשה זה לא פשוט. אבל זה מה שצריך לעשות. זה מה שצריך לעשות, זה לא רק כעניין של מצווה, או כי אסור להטריס חלילה כלפי מעלה. כי זה המצמיח ישועות שלנו. כמה אנשים הפסידו מקום עבודה אחד, ובסופו של דבר, כתוצאה מזה שהם הפסידו את מקום עבודה אחד, אלוקים סיבב וגלגל, והם הגיעו למקום שמעולם לא חלמו שהם יגיעו אליו, מבחינת ההתקדמות וכו' וכו', בענייני זיווגים, אנשים שחושבים שזו מתאימה לי, והיא חושבת שזה מתאים לה, והנה הוא לא רוצה אותה, או שהיא לא רוצה אותו, ונכנסים לעצבות ולדיכאון וכו' וכו'. ובתהליך יותר מאוחר, מתגלה שאלוקים הציל אותנו. חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, כי ברע יש טוב. אתם מכירים את הסיפור בוודאי, על אותו אחד שהיה גבאי בבית כנסת, ואולי יודע קרוא, טוב, היה שמש. יום אחד ועד בית הכנסת התכנס ואמר, די, מספיק. אנחנו לא יכולים להחזיק שמש שלא יודע קרוא כתוב, לא יודע לכתוב קבלות, לא יודע לקרוא שום דבר. אמנם הוא שמש טוב, אבל אמרו לו, תשמע, אנחנו שומעים אותך לקורס חצי שנה. תלמד לקרוא ולכתוב. ולא, אנחנו נפטר אותך. ניסה, זה לא הלך. ואז אחרי חצי שנה הם הודיעו לו על פיתורים. הבן אדם יש לו בבית 5-6 ילדים. זה מקור הפרנסה שלו. ומה הוא יעשה? אדם אנלפבית, לא יודע כלום, אין לו השכלה, אין לו שום דבר. הוא הולך עצוב ככה. ואז עובר דרך איזושהי נגריה, נכנס לנגריה ואומר, תגיד לי, יש לך צורך באיזשהו פועל, חרוץ, מסור? אמר לו, כן, אני מבוגר, אני כבר הרבה זמן חשבתי לקחת פועל. אתה יודע מה, אם נכנסת, בוא תתחיל לעבוד. הוא היה באמת חרוץ והתחיל לעבוד ולימד אותו את העבודה. בבעל הבית הזדקן, שנה, שנתיים, ילדים לא היה לו. בסופו של דבר מת מן העולם והוריש לו את הנגריה. הנגריה הזו התפתחה יותר ויותר ויותר. התחילה לעשות באמת בכמויות מאוד גדולות. עד שהגיעה איזושהי הזמנה מאוד מאוד גדולה לעשות מטבחים וארונות לבניין ענק עם רווח גדול בצידו. באו היזמים, הקבלנים, לחתום חוזה עם בעל הנגריה, עם מנכ"ל הנגריה. ואז הם עושים את החוזה ביניהם, והוא לוקח את האצבע, וכך הוא חותם בתביעת אצבע. אומר לו היזם שעומד מולו, שיושב מולו, אומר לו, תסלח לי, אתה לא יודע לחתום? אומר לו, אם אני הייתי יודע לחתום, אני לא הייתי היום יושב מולך. בגלל שאני לא יודע לחתום, בגלל שלא למדתי את הקורס אז של קריאה כתיבה,
כי אם הייתי יודע לחתום, הייתי נשאר עד היום השמה של הבית הכנסת. מזה שאני לא יודע לקרוא, מזה שאני לא יודע לחתום, אני היום יכול לעמוד מולך. וזה באמת חיזוק שניתן תמיד להתחזק כאשר אנחנו מדברים על, על, על מצבים של בן אדם קשה ובן אדם... דבר נוסף אני רוצה לסיום לומר שזו הזדמנות גדולה, ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, יש כאן את ההזדמנות הגדולה שבן אדם מחזיק תפוח, שבן אדם מחזיק פרי, מה הרב ומעשיך השם? וזה גם כן חלק מחובת היום, כמו שכתוב בספרי הקבלה, שזה גם מתקשר לתיקון של האדם הראשון בעץ הדעת, ואני לא רוצה להאריך בעניין הזה, אבל במקרו מה שנקרא, בגדול, בכללי, צריך לדעת שזה זמן באמת להתבונן בנפלאות הבריאה, להתבונן, תיקחו רק למשל, לדוגמה, את החלוקה של הפירות שגדלים ואוכלים אותם בחורף, לבין הפירות שגדלים ואוכלים אותם בקיץ. עד כמה חוכמה האלוקית? הרי הפירות של החורף, למשל, פרי אדר, שמאושרים בויטמינים, שהוויטמינים האלה מיוחדים באמת להגן על האדם בחודשי החורף, מפני הצטננויות ודלקות וכדומה. לעומת זאת, אם ניקח למשל את הפירות שיותר מקובלים בחודשי הקיץ, את האבטיח ואת המילון שמועשרים בנוזלים, שזה יותר צורך של האדם בימות הקיץ, בחודשי הקיץ. תסתכלו גם כן על הצורה של הפרי. כל הדברים המופלאים האלו, שזה זמן באמת להתבונן בנפלאותיו, בחוכמתו, בבעלותו של בורא עולם על כל היקום הזה, ראש השנה לאילנות, להתבונן בכל הדברים האלו, שמביא מיד את האדם, כמו שהרמב״ם אומר, לאהוב, לשבח, לפאר, ולהיות דבק בקדוש ברוך הוא. תראו את הצורה החיצונית, את הצבע של הפירות. קחו למשל את הבננה. הבננה שקודם כל המראה שלה, הצבע היפה שלה, שזה מושך מאוד את העין. תראו את הקליפה החיצונית שלה, שהיא קליפה גסה ואהבה, כדי לשמר אותה בחיצוני. אבל הפנים שלה, שזה ממש כמו מרופד באיזושהי סמיכת פוך, כדי לשמור על הפרי עצמו. הבננה עצמה למשל, שיש בה מרכיבים שהם חשובים לתינוקות, והם חשובים לקשישים, ולכן היא רכה, היא נעימה. אפשר להכיל אותה גם כן תינוקות רכים, וגם אנשים מבוגרים כאשר קשה להם כבר לנגוז בדברים קשים יותר. וכך על זה הדרך כל דבר הוא דבר. הרעיון במחקרים מגלים, שזה גם אחד הדברים שצריך להתבונן בהם ביום שכזה, במחקרים מגלים, דבר שאפילו העין לא יכולה לראות את זה. זה רק במיקרוסקופ אפשר לזהות ולגלות את אותם גרעינים, את אותם זירעונים שאותם שותלים באדמה ומזה יוצא זרעים ופירות וכדומה, שבכל גרעין כזה קטן, בכל זרע כזה קטן, בחיטה קטנה, יש את המכלול המלא של כל מה שצריך להיות בתוך הפרי הגדול. הכל נמצא שם בצורה כל כך מורכבת לאלפים ולעשרות אלפים. החיטה מוגדרת בעולם שיש שם ממש איזושהי מעבדה שלמה בתוך חיטה קטנה, שהיא נותנת את היכולת של הצמיחה המחודשת של התבואה והשדה לאחר מכן. כל הדברים האלה הם דברים שנכונים וראויים להתבונן בהם בכלל, אבל בוודאי ביום שכזה. דיברנו על סגולות בט"ו בשבט, כמו שאמרתי, היות וזה בכל זאת זה ראש השנה לאילנות, האדם עץ השדה, אז נהגו וראו בזה סגולה וברכה גדולה לאכול באמת ביום הזה מפירות האילן, להיעדר כמובן לאכול מפירות שבעת המינים. צריך מאוד להיזהר בפירות מסוימים בנושא של הבדיקה של התולעים והחיידקים והחרקים למיניהם, שחלילה לא יצא מצב שבן אדם כאילו מהדר בסגולה ובמצווה, אבל מצד שני נכלה, חלילה הבן אדם נכשל באיסורים של התולעים
חרקים למיניהם, צריך לשמור ולבדוק, ויש ספרות מלאה ועשירה בעניין הזה, איך, מה ומו, אבל עצם האכילה של פירות ובשבט, ראו בזה ברכה גדולה וסגולה גדולה, כאשר בן אדם גם כן מברך על התפוח או על התפוז או על התאינה, אז בן אדם גם כן צריך לדעת שיש עולם שלם שמרכיב סביב התאינה הזו. זה לא רק התאינה שאתה מחזיק ביד, זה לא רק התמר שאתה מחזיק ביד, זה לא רק התפוח שאתה מחזיק ביד. בשביל שאתה תחזיק את זה ביד, אתה יודע איזה מנגנון היה צריך כאן לפעול? השמש הייתה צריכה להפריש את העידים שלה שיצרו עננים, והעננים האלה צריכים לעשות מים, והמים האלה צריכים להגיע לתוך השתיל, ואחר כך צריך שיגיע האור ויגיע הרוח, וכל המסביב כדי שאתה תחזיק את התפוח הזה. זאת אומרת, זה גם כן הזדמנות של לברך ולהודות ולראות את כל הדברים ככה מסביב. יש הנוהגים, וראו בזה סגולה גדולה, יש בספר התהילים 15 מזמורי תהילים, שיר המעלות, שזה ממזמור קוף עד מזמור קוף למדי. 15 מזמורי תהילים, שיר המעלות, זה תהילים ליום השבת, לומר אחרי אכילת כל סוג של פרי, אומרים שיר המעלות כזה, ומבקשים על פירות, על ילדים, על עושר, על בריאות, על נחת, על כל שאר הדברים. זאת אומרת, התחברות נכונה ביום הזה מבחינה רוחנית, גם אכילה של פירות ארץ ישראל, שיש בזה עניין גדול, גם לברך, לשבח, לדעת את הברכות, וללמוד קודם מה מברכים, וברכה ראשונה, וברכה אחרונה, ומה מקדים למה, את כל הדברים האלה, וגם יחד עם זה, כמו שדיברנו, להתחבר לשורשים הרוחניים של הדבר, להתחבר לרעיון של האדם עץ השדה, הדברים האלה בוודאי מביאים הרבה ברכה וסגולה לאדם. נסיים עם מה שהגמרא מביאה במסכת תענית, בעניין הזה, אילן אילן במה עברכך, פירותיך מתוקים, צלחה נאה, אמת המים עוברת תחתיך. מאילן אנחנו מצפים קודם כל שיהיו לו פירות טובים, לאחר מכן אנחנו גם כן מצפים שיהיה לו איזשהו צל מסביב שהוא יוכל קצת לתת לאחרים, וכמובן אמת המים עוברת תחתיה, שזה הבסיס של הקיום שלו. כי האדם עץ השדה, הפירות של האדם, זה המצוות, זה המעשים טובים שלו, זה הילדים שלו. צלחה נאה, שבן אדם גם כן קצת יוכל לתת מעצמו לסביבה, שיוכלו לחסות בצילו. וכמובן שכל זה יהיה מושתת על אמת המים, אין מים אלא תורה, ללכת בדרך השם, בדרך התורה והמצוות, שזה באמת ייתן את הסיבה לאילן, לפירות ולצל. שיהיה לכולנו יום טוב, וראש השנה טוב ושמח. Yeah.